סבלו מתנאי חיים מאוד קשים. חלק מהיהודים אזרחי לוב ברחו לכפרים, הפכו לפליטים וגם נשלחו לברגן בלזן להשמדה. היהודים, כפי שיעקב מתאר, היו כלי משחק בין הנאצים, האיטלקים הפשיסטים, בהמון הערבי. המשפחה התפזרה לכל עבר ויעקב הנער נותר לבדו בסביבה זרה ומנוכרת ונאבק על הישרדותו. עם התבססות הבריטים בלוב, המשפחה התאחדה שוב. יעקב עלה ארצה בשנת 1949, התגייס לצה"ל, לחם במלחמת העצמאות והקים משפחה. נשא לאישה את רות, זכרה לברכה, ויחד הביאו לעולם 4 ילדים. ליעקב 12 נכדים. מר יעקב זנזורי ידליק משואה זו בשמם ולכבודם של יהודי צפון אפריקה, אשר גילו אומץ לב, לא נכנעו לשלטון הנאצי, להמון הערבי ולאיטלקים הפשיסטים. גברו על כל התלאות וזכו להתאחד עם משפחתם. תעלה המשואה. להדלקת המשואה הרביעית אני מתכבד להזמין את מר נפתלי בורשטיין. נפתלי נולד בסוף 1928 בחלם בפולין. עם פרוץ המלחמה בעודו בן 10 השתנו החיים לחלוטין. חלה חובת ענידת סרט על הזרוע,